נשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל, בפרק של היום אני אסביר לכם איך לשווק את עצמך בתור שחקן. אחרי הכל, אם ההר לא בא למוחמד, אז מוחמד יבוא אל ההר. לא, רגע, עכשיו ברצינות. אתם שחקנים, או שאתם רוצים להיות שחקנים, והסוכנות שלכם לא שולחת לכם מספיק אודישנים. או שאין לכם סוכנות ואתם מחפשים אודישנים באינטרנט או בכל מקום אחר, ואתם לא מצליחים למצוא אודישנים שמספקים אתכם. מה אתם עושים? מעניין. יש לי רעיון. תשווקו את עצמכם בתור שחקנים. תיתנו לאנשים להכיר אתכם יותר. תיתנו לעולם לדעת מי אתם. ככה שאתם תהיו מוכרים לציבור. אז אני חשבתי על זה. שגם אם אתם עדיין לא שחקנים מפורסמים, וגם אם עדיין אנשים לא שמעו את השם שלכם, או שאנשים לא צריכים לשמוע את השם שלכם, זה תלוי איזה סוג שחקן אתה רוצה להיות, מפורסם או לא מפורסם, אז פשוט לשווק את עצמכם באינטרנט או בכל אמצעי דרך אחר. אני אתן לכם את רוב הדוגמאות שלי, או שבעצם כל הדוגמאות שלי, מהאינטרנט. כלומר, אני אתן לכם כמה פתרונות. למשל, אתם יכולים לפתוח בלוג. בבלוג הזה אתם תכתבו את כל מה שאתם עושים בתור שחקנים. אתם יכולים לכתוב בלוג על החיים שלכם. אתם יכולים לפרסם בו סרטוני וידאו שלכם משחקים. אתם יכולים להעלות תמונות שלכם, להעלות את קורות החיים שלכם. להראות לאנשים, כן, אני שחקן. אמנם אני עדיין לא מוכר ולא שיחקתי בכל מיני מקומות, אבל אני כן בדרך ואני כן רוצה להיות שחקן כזה, כמו שאני מציב לעצמי. עוד רעיון זה פשוט לפתוח עמוד, לא חייב להיות בלוג באיזשהו אתר, אתם יכולים גם, יש המון אתרים מיוחדים שאתם פשוט פותחים בו עמוד שלכם באתר, שאנשים נכנסים אליו וזה העמוד שלכם. כמו פייסבוק, רק שזה קצת שונה, ובעמוד הזה אתם מעלים קורות חיים שלכם, ניסיון, יש לכם שם כל מיני שאלות, מה אתה אוהב, מה אתה לא אוהב, כל מיני שטויות כאלה, ואתם יכולים גם לעלות תמונות, סרטונים, כמו שאמרתי, ובעמוד הזה אנשים גדולים, שהם, אם זה הפקות, ואם זה במאים, ואם זה מלהקים, הם נכנסים... יכול להיות פעם, ואני לא יודעת אם הם נכנסים לשם באמת, אבל הרבה סרטי סטודנטים וכאלה שמחפשים שחקנים להצגות נכנסים לשם, והם בעצם רואים אתכם, איך אתם, מה הניסיון שלכם, ואז הם יוצרים אתכם קשר, אז מן הסתם גם תשימו בעמוד הזה פרטים להתקשרות, אם זה מייל, אם זה מספר טלפון, פלאפון, וכל דרך שאתם חושבים. ועוד משהו, זה אתם יכולים כמוני לפתוח ערוץ ביוטיוב, שבערוץ הזה אתם תעלו כל מיני סרטוני משחק שלכם, קטעי משחק שאתם שיחקתם בסרטים, בסדרות, בהצגות, בכל מקום ששיחקתם בו, זה יכול להיות גם מגיל מאוד צעיר, סתם שיהיה נחמד, שיהיה לכם גם כמות צפיות שאתם יכולים להשוויץ בה ולהגיד כן, הרבה אנשים צפו בזה ואז אנשים מסתכלים עליכם בצורה חיובית, וואלה, כנראה שיש בו משהו טוב. וגם זה כדי שאנשים יראו איך אתם באמת משחקים בלי כל הכתוב הזה, שאנשים יראו את התכלס, הם יראו בסרטון וידאו איך אתם משחקים. שזה יותר טוב וככה הם ידעו אם לזמן אתכם לאודישן והלאה. חוץ מזה שבסרטוני וידאו אתם גם יכולים לדבר על עצמכם, אתם יכולים לעשות הרבה דברים, לא רק משחק. בנוסף אתם יכולים לפרסם מודעות באתרים ובפורומים של אודישנים, כמו שעשיתי כבר איך למצוא אודישנים, סרטון כזה, אתם יכולים לראות אותו, ושם שמתי לכם כל מיני אתרים ופורומים שבעצם אתם יכולים לחפש שם אודישנים. אז חוץ מזה שאנשים מעלים לשם אודישנים, יש גם הרבה אנשים שהם לא מעלים לשם אודישנים ומעלים שם פשוט קורות חיים של עצמם ומה הניסיון שלהם והכישרון שלהם במשחק.
אז הם פשוט מעלים את זה. אתם יכולים באמת לכתוב שם הודעה קטנה, שלום, אני ככה וככה, לכתוב את הגיל, לכתוב ממש בקצרה כמה מילים עליכם, דרך להתקשרות וזהו. בדרך כלל אנשים לא מסתכלים על זה, אבל זה גם נחמד שזה יהיה בעולם האינטרנט. שידעו שאתם פועלים, שיכול להיות שבאמת אנשים ייצרו אתכם קשר, אני לא יודעת, לא ניסיתי. ועוד משהו, ואחרון, זה אם יש לכם פייסבוק, אז בפייסבוק זה ממש כמו שאמרתי עם הבלוג ועם העמוד, אתם יכולים לנצל את הפייסבוק להרבה יותר דברים מעבר לחברה. זאת אומרת, זה בסדר וזה אחלה שאתם מתכתבים עם חברים שלכם, שאתם מעלים סטטוסים חברותיים וזה, אבל מעבר לקשר עם החברה, אתם יכולים גם לשווק את עצמכם בפייסבוק. ואני לא מתכוונת לאירועים ולכל מיני דברים שקשורים למסיבות או לא יודעת מה. אני מתכוונת שבעמוד הפייסבוק שלכם אתם יכולים להעלות סרטונים שלכם משחקים מהיוטיוב, יכול להיות מערוץ היוטיוב שלכם. אתם יכולים להעלות תמונות, תמונות שלכם, למרות שתמונות זה פחות קשור, אבל אתם יכולים להראות תמונות באיזושהי הצגה ששיחקתם בה, או באיזשהו סרט, או מאחורי הקלעים, דברים מגניבים כאלה. אתם יכולים גם לכתוב אליכם, לכתוב איזשהו סטטוס קטן שהוא יהיה כמו בלוג. ומה עוד אתם יכולים... כן, לכתוב, אתם יכולים גם לכתוב את הרצון שלכם להיות שחקנים, אתם יכולים גם להיות חברים בפייסבוק של כל מיני סוכנויות או כל מיני סדרות או כל מה שיש באינטרנט שהם מחפשים בעצם שחקנים שהם, אני למשל חברה של הרבה סוכנויות והם תמיד שואלים, מחפשים עכשיו ילד בן 22 לתפקיד בלה בלה בלה, וישר אנשים פונים אליהם, וזה הכל דרך הפייסבוק, אז זה גם דרך טובה גם להתקשר עם הסוכנויות האלה והמלהקים וההפקות, וגם לשווק את עצמך בתור שחקן. וזהו כעיקרון, אם יהיו לי עוד רעיונות, אני כמובן אעשה עוד סרטון על איך לשווק את עצמך בתור שחקן. אני חושבת שזה רעיון מצוין בתור מתחיל, ואני אישית גם חושבת לעשות את זה. האינטרנט זו דרך מצוינת להגיע לאן שאתה רוצה, יש בה עולם ומלואו, ואני חושבת שאנשים צריכים לנצל את זה לטובה, לטובתם ולטובת אחרים. זה אחלה אינטרס משותף לכולם. אז כעיקרון, אם נהנתם מהסרטון, אתם יכולים להירשם. תגובות למטה, ואני אשמח לענות לכולם. אני מקווה שיהיה לכם יום טוב, וביי!